היום אנחנו עם מוצרים יוקרתיים ששווים את ההשקעה. מוצרים יוקרתיים עולים לרוב לא מעט, ואנחנו הרבה פעמים מוצאות את עצמנו בהתלבטויות האם המחיר באמת מצדיק את המוצר. אז קודם כל אני חייבת להגיד שבכל מה שקשור למוצרי יוקרה, הטיפ הכי טוב שאני יכולה לתת לכם זה לעולם לא לקנות במחיר מלא. אני תמיד קונה את המוצרים האלו בהנחות, במבצעים, באינטרנט, אונליין, בכל מקום שיכול להוזיל לי את העלויות, וזה מה שאני עושה. מוצרי יוקרה היום, במיוחד בארץ, עולים המון המון כסף, ואם אנחנו רוצות שתהיה לנו קולקציה מאוד רחבה של מוצרי איפור, אנחנו לא יכולות להרשות לעצמנו לרכוש אותם במחיר המלא. מהניסיון שלי, יש מוצרים ששווים את ההשקעה ויש כאלו שלא שווים אפילו שקל אחד. אז אם אתן רוצות באמת לגלות קצת את העולם הזה של מוצרי היוקרה וללכת על בטוח, ריכזתי כאן הפעם כמה מוצרים שאני אוהבת במיוחד, ואנחנו נעשה את זה לפי קטגוריות. בקטגוריה של מוצרי השפתיים יש כמה מותגים שאני אוהבת במיוחד. ספטונים שאני מאוד אוהבת הם אלו של אסטי לאודר, פיור קולור, מסדרת הקריסטל. אני אוהבת אותם מאוד כי הם מאוד רכים, הם מאוד נעימים על השפתיים. את הגוון הזה אני אוהבת במיוחד, הוא גוון 02-01 קריסטל בייבי. הוא גוון מאוד מאוד עדין ומאוד טבעי על השפתיים. כמובן שזה מאוד מאוד תלוי בגוון האור שלכם. אם יש לכם אור שהוא מאוד מאוד בהיר, אולי זה יהיה לכם טיפה חיוור, צריך לנסות. בכל מקרה, אני מאוד אוהבת את הסדרה הזו של הספטונים. כמו שאמרתי, הם מאוד מאוד רכים ונעימים על השפתיים, הם לא יבשים וממש נוח להסתובב איתם. אז זה ספטון אחד. ספטונים נוספים שאני אוהבת הם אלו של איב סן לורן, מסדרת הרוז' ולוקטה. הם ספטונים גם נמרחים כמו חמאה, כמעט כל הגוונים שם יפים. הם הדבר הכי יפה שראיתי בכל מה שקשור למוצרי איפור. מאוד מאוד כיף ונחמד להוציא ספטון כזה מהתיק ולהניח על השפתיים. גם מה שמאוד מייחד אותם זה המרקם שלהם, שהוא מרקם מאוד מאוד חמאתי, מאוד מאוד נעים על השפתיים. שוב, גם הם לא מאוד, לא יבשים בכלל, וזה עוד שפתון שאני מאוד ממליצה לנסות. הוא נמכר אגב גם בסטרוברי, ככה שאפשר לנסות. עוד מוצר מקטגוריית השפתיים גם שייך לאיב סן לורן. אני מדברת על הליפ סטיינים האלו. יש לי אותם בשלושה גוונים. הנה, אלו כל הגוונים שלי יש. כמובן זה מגיע בסקאלה רחבה יותר ויש גוונים נוספים. מדובר בליפ סטיין, בעצם זה סוג של שפתון שהוא עמיד. מה שכן, המרקם פה הוא מרקם מאוד מאוד נעים. שלא כמו כל הספטונים שהם עמידים והם מאוד מאוד יבשים. וזה ממש נותן תחושה של גלוס על השפתיים. אמנם הריח שלהם קצת מזעזע, הוא לא ממש נעים, אבל הם מעולים גם בתחושה שלהם וגם בעצם זה שהם עמידים ועדיין הם לא מאוד יבשים. זה מוצר שאני באמת ממליצה גם לנסות והוא בהחלט שווה את הכסף. ואם אנחנו כבר בעניין איב סן לורן, יש כמובן את הטוש הקלה שבעצם הוא טוש הערה, הוא נותן הערות לאזורים מסוימים בפנים. יש כאלו שמתבלבלים והופכים אותו לקונסילר, הוא לא מתיימר להיות קונסילר והוא לא קונסילר. מה שכן, אם מצב הכהויות מתחת לעיניים הוא לא דרמטי והוא לא מאוד רציני, אפשר להשתמש בו גם כהסתרה קלה, לא מאוד, לא בפיגמנטציה מאוד מאוד קשה כמו שאמרתי קודם. כל מה שקשור להערות, לתת קצת יותר אור לאזורים מסוימים בפנים, העתים האלו של איב סן לורן עושים עבודה מעולה, ועכשיו גם הגיעו לארץ גוונים נוספים וחדשים, אז שווה לנסות. אגב, גם לגרלן יש אחד כזה מסדרת הטרקוטה, שהוא גם לא רע בכלל, אז אני ממליצה לנסות גם אותו. בכל מה שקשור לצליות, המגוון הוא באמת באמת עצום.
ומאוד מאוד קל להתבלבל עם כל הצבעים והגוונים המשגעים שיוצאים כל הזמן. אז בואו נעשה קצת סדר ואני אתן ככה את דעתי ואת המומלצים שלי בתחום הזה של הצלליות. יש את הצלליות של קליניק שנראות ככה. הן נראות באריזה לכאורה מאוד פשוטה ולא סופר יוקרתית, אבל אני גיליתי שהן באמת טובות. באופן ספציפי זה גוון שאני מאוד מאוד אוהבת, זה בעצם צמד שנקרא סטרוברי פאג' מספר 104. הגוונים של הצלליות פה הם גוונים מאוד מאוד יפים ומיוחדים, בעיקר הגוון הבהיר הזה כאן. אז אם בא לכם צללית שהיא צללית מבריקה עם גוון ורוד אפרסקי מעניין, אז זו הצללית הזו של קליניק. צלליות נוספות הן צלליות של נארס. הצמד הזה לדוגמה הוא צמד שאני מאוד מאוד אוהבת. הפיגמנט הוא פיגמנט מאוד מאוד עוצמתי, מאוד חזק. המרקם הוא מרקם סוג של משי. באמת באמת צלליות מיוחדות. עכשיו אני יודעת שלא כל הגוונים ולא כל הצמדים של נארס הם באיכות טובה ובפיגמנט מאוד חזק. זה צמד שאני באופן ספציפי מאוד אוהבת. אני גם מאוד אוהבת את השילוב בין הגוונים האלו. הזוג הזה נקרא הבנרה. שוב, כמו שאמרתי, השילוב פה מאוד מאוד יפה והצלליות האלו מאוד מאוד איכותיות. זה לגבי נארס. יש לנו פה גם, שוב אנחנו חוזרות לאיב סן לורן, את הרביעיות. אלו הרביעיות של איב סן לורן, רביעה לדוגמה, יש לי עוד כאלה. הן רביעיות שאפשר להשתמש בהן גם על יבש וגם על רטוב, זה אומר שאפשר להשתמש בהן גם עם מכחול שהוא קצת לח, ואז הפיגמנט הוא עוד יותר עשיר, עוד יותר עוצמתי. מה שכן, לגבי צלליות של איב סן לורן, אל תתבלבלו, הרביעיות האלו הן הרבה יותר טובות מאשר החמישיות של איב סן לורן. יש גם אריזות של חמישייה, הרביעיות האלו הן הרבה יותר טובות. ועוד בנושא צלליות, יש גם את אלו של אסטי לאודר. הן צלליות שהן מסדרת הג'לים, זה נראה ככה. זו הפלטה האחרונה שיצאה בקיץ האחרון, אפשר לראות גם את הטקסטורה של הצלליות שהן סוג של גלים, זה מוכר לנו מהצלליות של קרליין שיצאו אז. אני חושבת שהסדרה הזו, שהסדרה של הג'לים, תסתכלו שכתוב מאחורה שזו סדרה שמבוססת על ג'ל, היא סדרה מאוד מאוד מוצלחת, הפיגמנט הוא פיגמנט מאוד טוב, יחסית לשאר הפלטות של אסטי לאודר, הפלטות האלה מאוד מאוד מוצלחות. עוד בעניין צלליות, יש לנו צלליות הקרם של בובי בראון, הן צלליות שנראות ככה, צלליות קרם מאוד מאוד עמידות, הגוונים שלהם הם גוונים מאוד יפים ומאוד מעניינים, בעיקר גוונים שאפשר להשתמש בהם כל הזמן, גם ביום יום וגם בערב. אני מאוד אוהבת את המבחר. צלליות שעולות סביב ה-120 שקלים לצללית אחת, אבל הן כן שוות את ההשקעה. אז זה לגבי בובי בראון. ואנחנו מגיעות למותג אחד שלצערי אי אפשר להשיג בארץ, אבל אם אתם מצליחות להשיג אותו בחול, אז הרווח כולו שלכן. אני מדברת על הצלליות של נארס. זו דוגמה קטנה לפלטה שלהם, אבל יש המון פלטות של נארס. אני לא חושבת שאפשר לטעות איתם. יש להם צלליות במרקם מאוד מאוד נעים ומאוד מאוד קל לשימוש. הן לא גיריות, הן לא מתפוררות. יש להם צלליות בגימור מט ויש להם צלליות בגימור יותר מבריק. אני חושבת שלא יצא לי לראות פלטה אחת של טארט שהיא לא מוצלחת, ויש לי הרבה, אז אלו הצלליות של טארט. אנחנו נשאר עם אותו מותג אבל נעבור לקטגוריה של הסמקים. הסמקים האלו של טארט הם סמקים שדיברתי עליהם בעבר. הם סמקים שהם לא זולים, הם עולים משהו כמו $25 אחד. צריך להשיג אותם או כשאתם נוסעות לחול או דרך אי-ביי לנסות. הם מאוד איכותיים, הם סופר עמידים, אני לא נתקלתי בדבר כזה. ובינתיים יש לי שלושה, אני בטוחה שאני ארחיב את האוסף בקרוב. אז אם חסרים לכם סמקים ואתם רוצות כן להשים את הקולקציה עם משהו שהוא קצת יותר איכותי ועמיד, אז טארט, זו התשובה שלכן. אני מאוד מרוצה מהסמקים האלו. סומק נוסף, איך לא, הוא הסומק הזה של נארס. אתם בטח יודעות על מה אני מדברת. אני מדברת על האורגזם של נארס, סומק הכי מדובר בעולם.
יש לו גוון מהמם בעיניי, וכן הוא שווה את כל המהומה ואת המחיר. הגוון שלו באמת גוון מאוד מאוד מיוחד. הוא לא גוון יומיומי כי הוא די מנצנץ. כמו שאמרתי קודם, הוא סוג של אפרסקי ורדרד עם קצת, אפשר לראות קצת נגיעות של זהב מנצנצות בתוכו. אני מאוד מאוד אוהבת אותו כי הוא מאוד מאוד מרשים. אז זה האורגזם של נארס. בתחום המקאפים יש לי כמה המלצות. אחת מהן היא על המקאפ הזה של אסתי לאודר, כמובן הדאבל וויר. גם אחד המקאפים שנמצאים אצלי קבוע בתיק האיפור המקצועי, הוא מקאפ מאוד מאוד עמיד ויש לו כיסוי מלא. עכשיו, זה מקאפ שלא מתאים לכולם כי הוא מאוד מאוד כבד ומרגישים שהוא כבד על הפנים. צריך גם לעבוד איתו יחסית מהר כדי שהוא לא יתייבש ויתקבע. אבל מי שאין לה אור שהוא מאוד מאוד בוגר או מאוד מאוד יבש ואין לה בעיה עם תחושה של טיפה כבדות על הפנים, המקאפ הזה יהיה מעולה. למי שסובלת מפיגמנטציה, מדהים, פשוט פתרון מעולה. זה לגבי המקאפ הדאבל וויר של אסתי לאודר. מקאפ נוסף הוא המקאפ הזה של לנקום. הוא מקאפ שאני באופן אישי מאוד אוהבת את הגימור שלו. טיינט מיריקל, הגימור שלו הוא גימור סוג של משי. המרקם שהפנים מקבלות אחרי השימוש במקאפ הזה זה משהו מדהים. אז אני מאוד אוהבת אותו. הוא כן טיפה כבד, הוא לא מאוד מאוד קליל, את זה אי אפשר להגיד עליו, אבל אני מאוד אוהבת את הגימור שהוא נותן לפנים. מקאפ נוסף הוא של נארס. זה המקאפ הזה, נקרא שיר גלו. עכשיו, זה שקוראים לו שיר גלו, זה לא אומר שרמת הכיסוי שלו היא נמוכה. רמת הכיסוי שלו היא מצוינת, בינוני עד גבוה, הייתי אומרת. גם המרקם שלו מאוד נעים על האור. הוא טיפה יותר כבד מהטיינט מיריקל. הוא קצת כבד, אבל לא מאוד, והוא גם נותן מרקם מושלם לפנים, אז זה של נארס. ולמי שיש אור רגיש ומי שלא מסוגלת לסבול את ההרגשה של המקאפים הנוזליים, אני מציעה את המקאפ הזה של פארן, שהוא מקאפ מינרלי, 100% חומרים טבעיים, הוא מקאפ שמגיע באפקה, הוא מעולה לאור שהוא אור רגיש, הוא מעולה לאור שהוא אור אקנטי. כמו שאמרתי, יש בו רק רכיבים טבעיים שמועילים לאור וטובים לאור. הוא לא מקאפ זול, אבל הוא גם לא מאוד מאוד יקר. אז אם יש לכם אור רגיש באמת, אני חושבת שהמקאפ הזה יענה לכם על הצרכים, אז זה של פארן. מוצר נוסף שאולי הוא לא יוקרה, אבל הוא כן בקטגוריה של המוצרים המקצועיים, זה המוצר הזה, אתם בטח מכירות, פריימר עיניים של אופרה. מוצר מדהים, עושה עבודה מצוינת, הוא יותר טוב מכל הפריימרים שניסיתי. יותר טוב מאורבן דקי ויותר טוב מטו פייס ויותר טוב מכל דבר אחר. אני לא זזה בלעדיו, אני מסיימת כאלו בכמויות, המאופרות שלי לא יוצאות בלי זה ואני מאוד מאמינה במוצר הזה. צריך ממש קצת כדי לחסות את האפאף. ככל שאנחנו נשתמש בפחות חומר זה יהיה יותר טוב. הוא פשוט גורם לצלעית להישאר שם עד הרגע שנוריד אותה. זה אומר שהתאפרנו בבוקר, בלילה אנחנו חוזרות הביתה והצריות שלנו כמו שהן היו כשיצאנו מהבית. זה מוצר שבאמת הופך את הכל לסיפור אחר. אני לא מבטרת עליו, אני חושבת שמי שלא ניסתה אותו אז כדאי לנסות. ועוד אצל אופרה זה העניין הזה של המברשות. אתם יודעות שאני מאוד מאוד אוהבת מברשות איפור ואני מאוד מאמינה במברשות איפור. המברשות של אופרה הן מברשות שהן לא זולות, אין פה בכלל מה לומר, אבל הן מברשות איכותיות, מקצועיות, ובאמת שוות כל שקל. מברשות שאתם קונות אותן פעם אחת והן לכל החיים. אני חושבת שעבודת האיפור היא לא מושלמת כשלא עובדים עם המברשות הנכונות. אני תמיד מעדיפה לחסוך את הכסף כדי להשקיע בעוד מברשת, מאשר לקנות עוד צללית או עוד צומק. אני חושבת שלמברשות איפור יש יכולת מאוד מאוד גבוהה להשפיע עליך איפור נראה על הפנים, איך מעברי הצבעים נראים, איך הגימור של המקאפ נראה על הפנים. ומי שלא ניסתה מברשת מקצועית, אני חושבת שתופתע. כמובן שיש מברשות אחרות, בקטגוריות אחרות שהן גם שוות, אבל על זה אנחנו נדבר בסרטון נפרד. אני חושבת שמברשת מקצועית טובה היא מברשת לכל החיים, וההשקעה היא באמת שווה.
תודה רבה שהייתם איתי, הכל כמובן יופיע בצורה מסודרת באתר. אני מזמינה אתכם להיכנס למקמיאפ.co.il ואנחנו נתראה במדריך הבא.